אני טליה דנציג, הנכדה של אלכס דנציג, ששרד בשבי החמאס חודשים רבים ונרצח גם הוא באכזריות. הופקרו לפרסום, הפך להרגל, הרגל כואב אבל הרגל. אסור לנו להתרגל, אסור לנו להתרגל, זו המציאות, זה לא חלום. כי ערך החיים חשוב לנו יותר מכל. אנחנו אוהבים אחד את השני, אנחנו עם חזק וטוב, ואנחנו נחזיר אותם את כולם עכשיו. ראינו למה עם ישראל מסוגל לפני 3 ימים. אסור לרדת מהגל הזה, חייבים להמשיך בכל הכוח עד שהם חוזרים. יש לנו עוד 101 חטופים שעדיין שם. אבא שלי עדיין שם והוא בחיים. כולם חייבים לצאת משם. החיים לשיקום, שיהיה ארוך וכואב, אבל לשיקום. הנרצחים לקבורה ראויה, וכולם יכולים לחזור לכאן בדרך אחת, והדרך האחת הזאת זאת עסקה! ב6 לאוקטובר דיברו בעיתונות ישראל אחת, ישראל השנייה, ואני אומר לא, יש לנו רק ישראל אחת, רק עם אחד, ורק ביחד ננצח. ואדוני ראש הממשלה, תסתכל את האזרחים פה שרוצים כבר שקט ולחיות ביחד בשלום בינינו, ואזרחי ישראל רוצים ביחד. אז תעשה לי טובה, תפסיק לבלבל לנו את הראש, תפסיק לבלף אותנו על ציר פילדלפי וכל פעם תמצא לנו סיפור חדש.